סגרנו את גבולות המדינה, הנהגנו חובת בידוד נרחבת, הטלנו הגבלת התקהלות, דיללנו את מקומות העבודה, והפעלנו אמצעים דיגיטליים לאיתור ולבידוד של חולי קורונה. הצעדים הללו האטו את קצב התפשטות המגפה בישראל בהשוואה למדינות רבות בעולם. אבל המגפה מוסיפה להתפשט. היא כבר גבתה אלפי קורבנות בעולם. גם בארץ מספר החולים גדל מדי יום. לשמחתי, עד לרגע זה איש בישראל עדיין לא מת מהקורונה. אבל לצערי, זה לא צפוי להימשך. הכפלת מספר החולים כל כמה ימים עלולה להביא חלילה לקורבנות רבים. זמנים קשים מחייבים החלטות קשות. שלשום ביקשתי מכם להישמע להנחיות משרד הבריאות ולהישאר בבית. יש היענות לכך, אבל בפירוש היא לא מספקת. היום אני מודיע על עליית מדרגה נוספת במלחמה בקורונה. הממשלה תאשר הערב, הלילה, תקנות לשעת חירום להגבלת התנועה. בהגבלות הללו אתם, אזרחי ישראל, נדרשים להישאר בבית. עכשיו זה כבר לא בקשה, זו לא המלצה, זו הנחיה מחייבת, הנחיה שתאכף על ידי גורמי האכיפה. אני יודע שזה לא קל, אני יודע שזה קשה, אבל אני מבקש את שיתוף הפעולה שלכם עם התקנות הללו. מטרתן להבטיח שכמה שפחות אנשים ידבקו ושכמה שפחות אנשים ידביקו. מדובר בהצלת חיים רבים, הצלה ממוות של בני משפחה, של חברים, של שכנים. אם מישהו חושב שאני מגזים, תסתכלו על התמונות שמגיעות מספרד, מאיטליה, תסתכלו מה קורה שם. תסתכלו על הצוותים שכבר לא מטפלים בחיים. הם מעמיסים את המתים בכלי רכב מיוחדים. אסור שזה יקרה כאן. צריך לעשות הכל כדי שזה לא יקרה כאן. ולכן הלילה התקנות הללו ייכנסו לתוקפן מיד לאחר שיושרו בממשלה. הן מגובות משפטית. בשלב הראשון התקנות הללו יהיו בתוקף למשך 7 ימים. אני מבקש שאנשים יאכפו אותם קודם כל בעצמכם. אני מבקש מכם. כן, יש משטרה. יש חובה. אבל אני מבקש קודם כל את החובה הפנימית, את ההכרה הפנימית, שכל אחד ואחד מכם צריך לאמץ לעצמו. כולם נשארים בבית, למעט העובדים שעבודתם הותרה על פי הנחיות משרד האוצר. מדובר בצעד שלא היה כמותו מאז הקמת המדינה, אבל גם מגפת הקורונה לא הייתה כמוה מאז הקמת המדינה. בעצם לא היה דבר כזה ב100 השנים האחרונות. מדינה דמוקרטית מתבססת קודם כל על השותפות בין הממשלה לאזרחים, וגם על השותפות בין אזרחים לאזרחים. ואני רוצה להביע הערכה לכם, אזרחי ישראל, קודם כל לצוותים הרפואיים, אבל גם למחטאים, למתנדבים, לשליחים, לקופאים, לקופאיות, גם לכם, הכתבים באולפנים שמעבירים את ההנחיות שלנו כמסר לציבור. אתם יכולים להתרחק קצת יותר אחד מהשני, אבל יש היענות נרחבת בציבור לדברים הללו, וזה חשוב. אני אומר את כל זה כדי להבהיר שאנחנו נותנים בכם אמון, אזרחי ישראל. יש החרגות מסוימות מהתקנות, ואנו מצפים שלא תנצלו אותן לרעה. ניתן לצאת מהבתים לצורך הצטיידות במזון ובתרופות, לצורך טיפול רפואי, ולהחרגות נוספות שאותן יסביר מיד מנכ"ל משרד הבריאות. וגם אם אתם יוצאים החוצה לזמן קצר, אל תתקהלו, אל תתגודדו. שמרו מכל משמר על כללי ההיגיינה והמרחק, 2 מטרים,
ורצוי הרבה יותר. שוב אני אומר, זה לא משחק, זה יכול לחרוץ גורלות. עוד שתי הערות חשובות. הערה הראשונה, הצטיידות. כל העולם נמצא במחסור עצום של חליפות מגן, של מסכות פנים, של מכונות הנשמה. 200 מדינות, להוציא אולי מדינה אחת או שתיים, מתחרות תחרות עזה על הציוד הזה, כולל ארצות הברית. צריך להבין שגם אם יש צפי שמתישהו תפרוץ מגפה כמו הקורונה, אי אפשר להחזיק מחסנים מלאים במשך שנים בציוד מתכלה, ציוד שפג תוקפו תוך זמן קצר. ובכן, במצב של מחסור עולמי כזה, מדינת ישראל מפעילה את כל האמצעים שברשותה, כל האמצעים, במאמץ אדיר למלא את החסר. אנחנו מפעילים את משרד החוץ, את משרד הביטחון, את מחלקת הרכש במשרד הביטחון, את המוסד, יש גם את הקשרים האישיים שלי, מנהיגים בעולם, ויש גם ייצור עצמי. אנחנו מפעילים את כל זה כדי להשלים את הפערים הללו. אנחנו פועלים למגן את צוותי הרפואה שלנו, את הרופאים, את האחיות, את הטכנאים. אלה הגיבורים בחזית, בקו הראשון. כולנו מחנו להם כף היום. הם עושים עבודה אדירה, תוך סיכון עצמי. אנחנו פועלים להגדיל את מספר מכונות ההנשמה, גם על ידי ייבוא וגם על ידי ייצור עצמי. אנחנו דואגים למטושים, לאבחון ולמכונות הנשמה לטיפול בחולים. באשר לבדיקות הקורונה, אנחנו לומדים מהמדינות המובילות בעולם בנושא הזה, כדי שנהיה לא פחות טובים. יש דברים שהם לומדים מאיתנו, יש דברים שאנחנו יכולים ללמוד מהם. עד יום ראשון נגיע ל-3,000 בדיקות ליום, זה שווה ערך למספר הבדיקות לנפש בדרום קוריאה. ההנחיה שלי היא ששבוע לאחר מכן נגיע ל-5,000 בדיקות יומיות לנפש, או 5,000 בדיקות יומיות, ואחר כך לאף יותר. זה ישים את ישראל בצמרת המדינות בעולם. כל זה ביחס להערה הראשונה, הצטיידות. עכשיו להערה השנייה, שכבר נגעתי בה, אחריות. אני פועל יום ולילה מסביב לשעון, יחד עם חבריי השרים, יחד עם המל"ל, המועצה לביטחון לאומי, יחד עם המנכ"לים של משרד הבריאות, משרד האוצר, משרדים אחרים, מערכות הבריאות, האוצר, הביטחון, המשטרה. אני מרגיש יחד איתם את האחריות העצומה שמוטלת על כתפינו. אבל האחריות רובצת גם עליכם, אזרחי ישראל. כל אחד מכם הוא לוחם במערכה נגד הקורונה. אל תגידו, לי זה לא יקרה. אל תגידו, למשפחתי זה לא יקרה. כי אם לא תפעלו נכון, זה כן יקרה לכם. אל תגידו, יהיה בסדר, כי אם לא תפעלו נכון, לא יהיה בסדר. וכן, עם כל הקושי של האתגר הגדול הזה, של מגפת הקורונה, אני רוצה להגיד לכם שאני גאה בכל ליבי, בעם שלנו, במדינה שלנו. דווקא בימים הללו אפשר לראות איזו עוצמה יש לנו, איזו חיוניות, איזו דאגה לזולת. לפני כמה דקות שוחחתי עם מנכ״ל אל על, גונן אוסישקין, ועם הטייס עופר אלוני. שלחנו 4 מטוסים לפרו לאסוף מאות ישראלים כדי להביא אותם לארץ. זו ערבות הדדית במיטבה. כל משפחה בימים אלה נמצאת בביתה. אבל בימים אלה כולנו משפחה אחת. אני חושב על הדורות שקדמו לנו, על החלוצים שהקימו את מדינת ישראל. גם הם התמודדו עם מחלות, עם קדחת, עם מלאריה. היה להם קשה מאוד, אבל הם לא חשבו אפילו לרגע אחד להרים ידיים, להתייאש. הרוח הגדולה שלהם עוברת בשרשרת הדורות. היא מפעמת גם בנו. הדרך לניצחון על מגפת הקורונה תהיה ארוכה וקשה. אני כל הזמן אומר לכם את זה, אבל אני גם אומר שבעזרת השם ובעזרה הדדית ננצח אותה. בהקשר זה,
אני רוצה לספר לכם על רגע מרגש ביותר שרעייתי ואני חווינו היום, רגע של שמחה ותקווה בתוך הקורונה. הדוברת של משרד ראש הממשלה, שיר, נישאה לבחיר ליבה, ניר. שיר וניר ארגנו יחד חתונה עם מאות אנשים, אבל בגלל ההנחיות נאלצו לבטל אותה. הם ביקשו ממני ומרעייתי להעמיד את החופה שלהם בחצר של מעון ראש הממשלה, ואנחנו נעננו מיד לבקשה. הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, הסיע אותם. היה קהל קטן מאוד, אבל הייתה שמחה גדולה מאוד. כולנו שמרנו על מרחק פיזי בין אדם לאדם, אבל לא היה מרחק בלבבות. כל חתן וכל כלה נשמע בחוצות ירושלים. בעברנו הרחוק ידענו גם רגעים אחרים. לפני 2,000 שנה, כשהאויב החיצוני צר על חומות ירושלים, יד איש נשלחה באחיו, והאסון לא איחר לבוא. ולכן אני אומר, דווקא היום, אנחנו חייבים לאחד כוחות. אנחנו חייבים להקים ממשלת אחדות. אנחנו חייבים להתכנס לממשלת חירום לאומית. אני אומר לאנשי כחול לבן, כנסו מתחת לאלונקה. נישא אותה יחד, נוביל אותה יחד. ויחד, יחד נושיע את העם ואת המדינה. תודה רבה לכם. בבקשה, רב ליצמן. ערב טוב לכולם. כל התקנות שאנחנו עשינו היום, כל התקנות שאנחנו עשינו היום במשרד הבריאות, כל זה בא, על אף איזה דברים קשים, כל זה בא להקל על הציבור לשמור על עצמו. כל זה בא על הציבור להקל ולבצע ולשמור על כל התקנות שאנחנו מבקשים כל הזמן לעשות. אני יודע שאנחנו במצב חירום קצת, ואני יודע שאנחנו לא נסס לעשות שום דבר מה שצריך להציל את עם ישראל. יש לי מלא הערכה לצוות הרופאים, אחיות, בתי חולים, מד"א, קופת חולים. הם עושים עבודות קודש, והציבור אפילו לא מעריך עד כמה הם עושים נפשם להציל את הציבור. בתורה כתוב, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. הלשון זה מאוד. לא בכל הדברים אנחנו שומעים, ולא כתוב הלשון מאוד, חזק. לשמור על עצמנו, כתוב בלשון התורה, נשמרתם מאוד לנפשותיכם. ולכן, כפי שאמרתי, כל מה שעשינו היום, זה רק לדבר אחד, להקל עליכם, על הציבור, לשמור על עצמכם. וזה המסר שיש לנו להביא הלילה. אנחנו מסיימים עכשיו חודש אדר, וכפי שאני אומר כל הזמן, ראשי תיבות של חודש אדר זה אני, השם, רופאך. כך כתוב בספרים. אני בטוח שבעזרת השם, ביחד נשמור אחד על השני, ויהיה רפואות וישועות. תודה. איך גם אנחנו מקפידים על היגיינה כמו שאנחנו מבקשים מכם. שלום לכולם. אנחנו נוקטים היום בצעדים שהם באמת צעדים קשים. אנחנו מצמצמים מאוד את התנועה של האנשים מחוץ למרחב הביתי. אנחנו אומרים לציבור,
הפעם לא בהמלצה, אלא ממש בהנחיה, אל תצאו מהבית. תצאו מהבית רק לדברים שאתם חייבים לצאת אליהם. אם זה לעבודה שמותרת בתקנות, אם זה להצטיידות בדברים חיוניים, ואם זה לטיפול רפואי. אני רוצה לומר לכם למה אנחנו עושים את הצעדים האלה, מה אנחנו רוצים להשיג. רבים שואלים אותנו, מה יהיה, מה יקרה בעוד שבוע, מה יקרה בעוד שבועיים, מה יקרה בעוד חודש. אנחנו רוצים להשיג שלושה דברים חשובים. הדבר הראשון הוא לדחות ככל הניתן את התפרצות המחלה בישראל. הדבר השני הוא להפחית את מספר החולים בישראל. והדבר השלישי הוא מה שאנחנו קוראים לשטח את העקומה, לפזר את החולים על ציר הזמן. למה אנחנו רוצים לעשות את זה? הזמן משחק לטובתנו. כל יום שעובר שבו אנחנו דוחים את ההתפרצות, אנחנו מרוויחים זמן. אנחנו נערכים, אנחנו מצטיידים, אנחנו קונים עוד ועוד ועוד ציוד מיגון, תרופות, מכונות הנשמה וכל מה שצריך. אנחנו קולטים עוד הרבה מאוד, עוד מאות ויותר מזה, כוח אדם בבתי החולים, אחיות ורופאים, אנחנו קולטים את הסטודנטים לרפואה, את הסטודנטיות לסיעוד, את הסטודנטים למקצועות הבריאות שיצטרפו גם הם לכוח ויעזרו לנו להתגבר על המחלה. אנחנו מכינים את התשתיות, עוד ועוד מחלקות נפתחות, עוד ועוד בתי חולים נערכים בעצמם ומגדילים את כושר הייצור שלהם. ואנחנו לומדים את המחלה, אנחנו יודעים היום הרבה יותר על המחלה ממה שידענו לפני לא מעט זמן. עכשיו ההצלחה שלנו במאבק בקורונה תלויה בכולנו. אין פה עורף וחזית. אתם העורף, אתם הלוחמים שלנו. אתם אלה שתבטיחו אם אנחנו נצליח או לא נצליח במאבק הזה. ולצדכם יש בחזית את הצוות הרפואי. אנחנו לא מפסיקים להתפעל ולומר לכם כמה הם מסורים עבורכם. אני לא יודע אם ראיתם היום, התפרסמה באחת מקבוצות הוואטסאפ תמונה של צוות רפואי שאומר, אנחנו באים בשבילכם לעבודה כדי שאתם תישארו בבית, כדי שאנחנו נוכל לטפל בכם. אנחנו התרגשנו כולנו ממחיאות הכפיים שהיו מצדכם לצוות הרפואי. אני חושב שאתם כבר מבינים שאנחנו רציניים ויש פה באמת אירוע גדול מאוד. זה היה בסין, זה עבר למדינות אחרות, זה הגיע לאיטליה, עכשיו זה גם מגיע לספרד וזה מגיע למדינות נוספות. ולכן אנחנו אומרים לכם, תשמרו על עצמכם. תשמרו על עצמכם, תשמרו על סבא וסבתא שלכם ועל אבא ואמא שלכם, לא רק כי הם אבא ואמא שלכם ולא רק כי הם דור המייסדים, ככה אנחנו נשמור על עצמנו כחברה. ואנחנו גם אומרים לכם ביושר שאנחנו בהתחלה. זה הולך להיות כנראה ארוך, אנחנו לא יודעים כמה, אבל אנחנו נערכים בהחלט לתרחישים ארוכים. ואני רוצה להבטיח לכם שרק דבר אחד מנחה אותנו וזה טובת הציבור, וזה הבריאות שלכם. אלה החלטות קשות, אנחנו דנים בהם הרבה מאוד, אנחנו מתייעצים באמת עם המוחות הטובים ביותר שיש במדינה, וגם בעולם. אני לפני כמה שעות סיימתי התייעצות באמת עם המוחות הטובים ביותר במדינה שהתנדבו לעזור לנו לחשוב איך לעשות את הצעדים הנכונים, מהם הצעדים הנכונים. והם אמרו לנו חד משמעית, תלכו קדימה, תמשיכו במה שאתם עושים, זה מה שהציל אתכם, הרווחתם הרבה מאוד זמן, תמשיכו להרוויח זמן. ואני גם רוצה לומר לכם, באמת שאנחנו מאוד מתרגשים. אנחנו מתרגשים מהסולידריות שאנחנו רואים בחברה הישראלית. אנחנו מתרגשים מהעוצמה שהחברה הישראלית ושמערכת הבריאות מגלים. אני רוצה גם לומר תודה לכוחות הביטחון. זאת מלחמה שהיא בבסיס של המלחמה האזרחית, אבל כל הכוחות במדינה, גם הצבא, גם המוסד, גם השבק, גם יחידות אחרות, כולם נרתמים לסייע לנו. אני רוצה להודות גם למשטרה, שהם נרתמו גם הם לעזור לנו להבטיח שההנחיות האלה, שהן כל כך חיוניות, מתקיימות גם הן באופן מלא. ואנחנו מדברים פה על כמה קשה, אני גם רוצה לומר לכם שיש לנו תקווה. יש לנו תקווה שאם אנחנו כולנו נקפיד על הנחיות שאנחנו אומרים לכולנו לעשות, נמשיך להיערך במערכת הבריאות, אנחנו לא רק נצלח את המשבר הזה, אנחנו גם נצא ממנו מחוזקים. תודה רבה.
אני אביא את הכל.